תודה רבה לאפרת. אני מתנצל שבתוך תפקידי כיושב ראש הייתי צריך לזרז אותך, כדי שישאר גם זמן למרצה האחרון שלנו, האלוף במילואים עוזי דיין, יושב ראש מפעל הפיס היום. בבקשה עוזי, על 100 הימים ההם ועד הזמן הזה. בבקשה. על דעת הזמן, דעת המקום, יודעת להדליק נרות חנוכה. כן, זהו, דעת הזמן, המקום והנרות. אני ככה התלבטתי עד לכאן, האם אנחנו... אתם שומעים אותי ככה? לא. לא אני. אוקיי. אני קצת התלבטתי כמה לעשות איזו הרצאה מסודרת על איך הושפענו וכולי, והחלטתי ככה שהגעתי לכאן לעזוב את כל הסיפור הזה ולעשות את זה הכי אישי. אני אספר לכם את הסיפור שלנו, של הדור שלנו, אני אספר אותו דרך העיניים שלי, אבל הם עיניים מספיק טובות לאותו דור. אנחנו התחלנו כבר בגיל הנעורים, דיברו אצלנו על 101, לפעמים על יחידות ספציפיות, של הצנחנים וכולי, ההשפעה העיקרית אז הייתה שאין שום אופציה אחרת, אלא הולכים ליחידות הכי טובות. צריך לזכור שאז היו שני דברים שונים מהיום. אחד, הפריפריה הייתה חזקה, זה לא שינה לה את כל הדברים. אני גדלתי במושב קטן בעמק, היוגב, לא היה חשמל, לא היה כביש, לא הייתה רצפה בבית, אבל היינו בטוחים שאנחנו הכי טובים בעולם, וכל החלשלושים האלה גרים בתל אביב, חיפה, ירושלים. צריך גם לזכור שברקע של אותם ימים, בבחירות הראשונות, לדעתי היו איזה 30 ומשהו חברי כנסת מהפריפריה. באמת, אז זה לא. בקיצור, אנחנו אלה החזקים, והיו חיים פשוטים, צנועים, מאושרים דרך אגב, לא חשבנו שאנחנו סובלים ושזה קשה. ולקראת ככה תיכון, התחילו לדבר לאן הולכים בצבא. סליחה? מה איזה שנים? שאלה נכונה מאוד. אני מחזור נובמבר 66, עשיתי טירונות ב-890, אצל המפקד זאביק דרורי. הוא היה המ"מ שלי. אז זה הגילאים. קצת לפני מלחמת ששת הימים. ואנחנו גדלנו על הסיפורים של התקופה ההיא. אני רוצה להדגיש דבר אחד. מה שבאותו זמן אנחנו שמענו ודיברנו, זה לא כל כך על היחידות, כמו על הפעולות. זאת אומרת, היו פעולות שידענו עליהן. ודיברו על הפעולות האלה. דרך אגב, לא עשינו חשבון אם הפעולות תגמול משיגות את מטרתן או לא משיגות את מטרתן. המטרה הייתה להיות שמה. וללכת, וסיפורים כמו על ירמי שבא בזה עם חולצה לבנה לפעולת קלקיליה, שאני בהמשך הייתי זורק אותו מכל מקום, מישהו שבא ככה. אבל זה היו הדברים שהלהיבו את הדמיון. דבר שני, אנחנו לא הערצנו, בניגוד למה שנאמר כאן, את הדמויות כדמויות. זה נכון שחלקן היו יותר בולטות מאחרים, אבל חלקם לא הכרנו בכלל. אני בתור נער לא זוכר את השם של קצ'ה, לא זוכר. ואת אלה שכן זכרתי את השם שלהם, שהכרתי אותם אחר כך בהמשך, לא התפעלנו מי יודע מה. זה לא אומר שלא היו אנשים מאוד מאוד רציניים, אבל א', הרבה נהרגו, ואז השמות שלהם ודאי נשארו. אנחנו יותר דיברנו על לא כל כך על השמות של האנשים, וכפי שאמרתי, לא כל כך על היחידות, אלא
על הפעולות. מה שהיה זה הפעילות, זה ששילו את הדברים. הנה יש יהודים שלא מפחדים, שהולכים לבד בחוליות קטנות, בלילה, מגיעים לכל מקום, והם גדלו כמונו בעמק, וגם אנחנו יכולים לעשות את זה. עוזי, סליחה, מה זה כן. אנחנו? אנחנו, אמרתי, כל החברים שלנו. אנחנו זה אני ובני דורי. עכשיו, מה זה בני דורי? זה לא כל בני דורי. חשבתי ודיברתם? אלה, בטח. דיברנו קודם כל לשאלה, לאן הולכים בצבא, נכון? בבית ספר התיכון שלמדת. כן, אני למדתי בבית ספר בעמק, עוד מושבניקים במקומות אחרים, היה אז את החוג לטיולים של תנועת המושבים, אתם זוכרים? לא זוכרים. אנחנו היינו לא המחזור הראשון, אבל הכרנו אז את יוסי יפה, ואנשים אחרים. מי היה במחזור הזה? מנחם מרקוס, שרה לגפני, מימי גלבוע, ועוד אחרים, והיינו בטוחים שהחוג לטיולים של תנועת המושבים, תפקידו להכין אותנו הכי טוב לצבא, נכון? באמת, אני זוכר, אני פעם ראשונה שחציתי את הגבול, היה עם החוג לטיולים של תנועת המושבים, באמת. אמנם זה היה בלבנון, לא נחשב מי יודע מה, אבל ככה היו החיים. ואז הגענו לצבא. עכשיו אני אעשה הפסקה מהסיפורי חבר'ה, ואני אגיד לכם מה הנושאים שלדעתי אנחנו ראינו בהם מופת וירשנו אותם בעצם מהחבורה הזאת, ואני עושה פה ערבוב עם דברים שהיו לפני זה, כי גם הם, למשל המעז מנצח לא התחיל ב-101, נכון? התחיל אצל סטרלינג. אני אדבר בכוונה במושגים שהיו אצלנו, מושגים לא פורמליים או לא מקצועיים, כמו שכתוב בהיסטוריה צבאית, אבל הם בנו את החיים. 7 נקודות. הראשונה, חתירה למגע, זה דווקא כן מקצועי. זאת אומרת, לא חשוב מה שקורה, אל תסביר הסברים אם לא הגעת למגע. אתה צריך להגיע עד הטווח הכי קצר. גם אז לא היו רובי צלפים, מי יודע מה וכולי, כל הטכנולוגיה הייתה ככה בהתחלה. הטכנולוגיה שלנו, בטח ביחידה, הייתה ב-20 רמות יותר ממה שהיה ב-101. אני זוכר, קראתי לפני כמה זמן, נדמה לי בית ספר פה הוציא את איזה מין סיכום כזה של לולב. אחד אומר כמה הוא התחנן, שיתנו לו עוזי, כי זה הכלי בעולם, לעומת הסטן. אני הייתי זה שהעיף את העוזי מהיחידה, מהטרור, מכל מקום אחר, בגלל שהוא נשק במושגים של היום פרימיטיבי מאוד, אוקיי? במושגים של הסטן הזה. כן, היה שם בלולב, כן, המסכן הוא שצריך ללכת עם הבזוקה הזאת, המקפלת, עוד לסחוב אותה כל הזמן, ובסוף שכבר יש לו חבר שלו שנהרג, נכון? ואומרים לו, תיקח את העוזי שלו, אז הוא לוקח אותו, תאר את המשטרה, חוזר, מחזיר את העוזי לשם, וחוזר לבזוקה שלו, שכל הדרך הביתה היא סתם צינור, כן? היא לא מועילה כבר לשום דבר. אבל החתירה למגע, דבר ראשון. דבר שני, לא חוזרים בלי לבצע. זה דבר דומה. זה דבר שקראנו על פעולות שונות, וזה לא חוזרים בלי לבצע. חזרת בלי לבצע, תכין את ההסברים שלך, תגיד זה, תצטדק, אל תנסה אפילו להסביר שהיה קשה, שהיה פה, שהיה שם. דרך אגב, במבצעים ביחידה, זה הביא אותנו לבעיות. למה? בגלל שהמבצעים של היחידה, אני התראיינתי השבוע באיזה עיתון, בכלכליסט, אמרתי היחידה, אמרה לי איזה יחידה? אמרתי היחידה, אמרה לי כן, אני מבינה, אמרתי תעשי בגוגל, אומרת, עשיתי, כתוב היחידה לשחרור ממיסים, יש איזה משהו כזה. אמרתי לה, גברת דיאנה, קוראים לה דיאנה, היחידה והעמק יש רק אחד, לא שואלים אותה. אמרה לי, כן, אבל אף אחד לא יודע מה זה. טוב, תלמדו. ביחידה יש מצבים שאתה לומד בתדריך וזה, מתי לא מבצעים משימה. אתה מוכרח לדבר על זה, אחרת תקל בזה בשטח ותעשה אסונות גדולים. דרך אגב, בכל פעולה יש דבר כזה, אבל לא מדברים על זה בגלל שמפחדים שזה מוריד את המוטיבציה, את
הרצון, את הזה, וכל הסיפור של ה-101 בנוי על הזה, חבר'ה, בלי תירוצים. ולכן, כל המבצעים של היחידה, כזה שאתה, אני יכול להגיד כאלה, בוא נגיד שאני לא עושה שום בעיות ביטחון שדה, שאתה חוזר מעל סעודיה ב8 בבוקר עם מסוק, באור יום וכולי, כל הדברים האלה היו בנויים על כך שאומנם אתה יודע את הלוחות זמנים ואת המגבלות והכל, אבל בסוף, אם אתה צריך עוד קצת זמן בשביל לעשות את המשימה, אז תשבור את הכללים האחרים, ולא את הכלל שחוזרים בלי לבצע המשימה. אגב, זה גם, כשהייתי אלוף פיקוד מרכז, פעם הטיחו לי את הפיוז עם הסיפור של האמינות. היה שלב בחטיבה 35, אמרו לי, אמינות זה הדבר הכי חשוב. אמרתי, לא, אמינות זה לא הדבר הכי חשוב. אמרו לי, אתה אומר את זה, בחייך, אתה מוכן? אמרתי, באמת, מה שאתם רוצים מחיילים ומפקדים בסוף, תדיח אותו כי הוא זרק נייר של ארטיק בקורס קצינים ולא אמר, אני מדבר על מקרים אמיתיים. או סחב מטאטא מאיזה מקום כי היה חסר לו ברשימת ציוד, וזה כל הסיפור. זה כאלה שלא היו ב101, ככה הם מתנהגים. עכשיו, זה לא שזה לא חשוב, אל תבין אותי כאן, לא נכון, אני לא עכשיו אפתח בסדרת הצטדקויות. אבל לא, הסיפור הוא שמבצעים. אחר כך כתבנו המעז מנצח, שזה נלקח בכלל מסטרלינג, מהיחידות של סטרלינג. דרך אגב, כל היחידות המיוחדות של מלחמת העולם השנייה, תבדקו אותי, זאביק מכיר את זה, הוא עוסק בזה. הם גדלו ממסגרות לא צבאיות, או צבאיות של השוליים. זאת אומרת, האוסטרלים, הלונג דזרט גרופ, הם גדלו או באקדמיה, או מכאלה שבאו אחרי שנים. הם לא גדלו על אלה שגדלו בצבא הבריטי או האוסטרלי או זה באופן מסודר. למה? כי כל הסיפור הוא איך נעשה את זה שונה. עוד דבר שהתלווה לזה, שהוא משפיע אחר כך על החיים בכלל, זה מנצחים עם מי שבא. אתם מכירים את הסיפור הזה? למה? כי גם בזמן ה101 וגם בתקופה שלנו שאומר הדור שלי, אל תבינו שכולם התאבדו בשביל ללכת ליחידות המיוחדות. לא בדיוק ככה. היו גם אחרים. אני אמנם גדלתי במושב היוגב, אבל כולם מסבירים לי שאני מנהלל, כבר נמאס לי להכחיש וכולי. תבדקו בנהלל מלחמת השחרור, מי לא נלחם. הרבה אנשים. הרבה מההורים של החברים שלי, כל כאלה שנהרגו אחר כך בששת הימים ובכיפור וזה, לא לחמו מלחמת הקוממיות, מלחמת השחרור. ולכן התלווה לזה הדיבור שלא חוזרים בלי לבצע, מנצחים עם מה שיש. הדבר היחידי שלמדנו עם השנים, כידוע, זה שגבול ההצלחה הוא כישלון. כלומר, אתה מותח את זה כמה שאתה יכול, ואחר כך אתה אומר, כנראה מתחתי את זה יותר מדי, ומנסה להפיק מזה לקחים, תכף נדבר על לקחים. הדבר הבא לילה. אין החיילי, או בוא נאמר ככה, לוחמים, דוגמת ה101, שאני לא הייתי בה, כן? אני מרגישים הכי פתוחים, אני יודע את ההרגשה הזאת, שאתה בלילה לבד מאחורי הקווים, נכון? הרגשה הכי טובה. לא בגלל שאתה מבסוט מצליחה, אלא בגלל שאתה תלוי בעצמך, אתה יודע מי אויב ומי לא אויב, אתה לא מתחיל עם כל הסיפור וזה וחשבנו וזה, ושאתה לבד, גם אתה לא עושה רעש וכו'. זה לא מובן מאליו. שריונר מרגישים הכי טוב בטנק, שיש עוד הרבה טנקים על יד ושיש אור יום, נכון? מרגישים הכי טוב. והחיר בסביבה. מה? החיר, כן, והחיר בלילה מאחורי הזה וכו'. ולכן, הסיפור הזה של הלילה, דרך אגב, גם הוא לא מוצא ב101, אבל הוא יושם שם. איפה הוא התחיל? וינגייט. השיר, אתם מכירים, יש שיר שעד היום שרים אותו, אני חושב שכתבו אותו ב41, זמר הפלוגות. לשווא אמרו כי רק היום הוא לנו, לשווא אמרו לאש ודם נידון הליל, הלילה והיום הם לחיים ניתנו, הלילה והיום הם ארץ ישראל.
נכון. אלתרמן בערך 41, הקמת הפלוגות הראשונות, זה מה שהשיר הזה נתן, וגם אין עם אשר ייסוג בחפירות חייו, נכון? אז חפירות החיים אז היו הרבה יותר ברורות, והלילה הוא ידידו הטוב של הלוחם. ומתי רק מפירים את עניין הלילה? כשמתחיל להגיע הבוקר ובכל זאת אתה צריך להצליח לבצע את המשימה, אז אתה גונב קצת בוקר, אתה לא מרגיש אם זה טוב, אבל אז המשימה מנצחת. הנקודה הבאה, לא משאירים פצועים בשטח. עכשיו זה סיפור לא כל כך פשוט. אנחנו גדלנו עליו כמיתוס ברור. אני זוכר שפעם ראשונה שהתחלתי לערער בזה בכל רם, היה דווקא כשהגעתי ליחידה פגשתי את ג'יבלי. אמרתי לו, טוב ג'יבלי, בוא ספר את הסיפור שלך. ג'יבלי כידוע היה דמוסטנס גדול מדי, אבל הוא סיפר ככה פחות או יותר מה שקרה, ואיך זה, ומה זה. אמרנו, רגע, מה זה השאירו אותך? למה השאירו אותך? וכולי. שאלנו את מאיר, מאיר אמר, חבר'ה, יש דברים, אל תחקרו במופלא מכם, עזבו את הדברים וכולי. את מאיר כן הכרנו ביחידה. דרך אגב, מאיר הוא לא בגלל שהלכו אחריו אנשים, שאמר פה. הלכו אחריו נורא מעט אנשים. הוא היה בעצם מפקד חוליה, שאתה בודק את הדברים שהיה חזק בהם וכולי. לא התקדם אחר כך בדרגות בעיקר, ולא בגלל שקיפחו או משהו כזה, בגלל שהוא מאיר. אנחנו הבאנו אותו ליחידה שהיינו, זה לא אנחנו, כשהיינו חיילים צעירים הוא בא ליחידה. בעצם אפילו קצת לפני שהגענו ליחידה, ואני פגשתי אותו אחרי זה כמה פעמים, התייעצתי איתו גם לגבי מבצעים ספציפיים בירדן, בצפון ירדן, במקומות שהוא היה. הבן אדם הוא פשוט מצוין. עזבו עכשיו את דעותיו, איך הוא מדבר, עזבו. בשטח הוא פשוט מצוין. הוא מבחין בין עיקר וטפל, למרות שנות הדור בינינו, לא יודע כמה שנים, אבל אז זה נחשב שנות דור כאלה. זה, הייתה לו עצה נכונה, הייתה לו ראייה מפוקחת, הוא הראשון שאמר לנו, חבר'ה, תפסיקו עם הניסיון הזה להיות דומים לערבים כל הזמן, לא יצא מזה שום דבר, תביאו את הבלונדינים האלה מהקיבוצים וזה. והוא הפך את היחידה. אחד לא מדבר על זה, כולם אומרים שמות אחרים, מעשית עם ההבנה המבצעית הפשוטה של איך הולך צוות, איך מתנהג, איך מכשירים צוות, איך מאמנים אותו, איך מכינים מבצע, מבחינה תכנונית, מבחינת תרגילי מודל וכולי. היה בין אלה שאני עוררו את התפעלותי בצד המקצועי, לא רוצה להגיד הקטן, הבסיסי, של איך עושים דברים. ואנחנו הגענו לכל זה מלא מכשירים פצועים בשטח. והיה ברור לנו שיש מעשים, שיש מבצעים שכן משאירים פצועים בשטח. יותר מזה, אני אומר לכם, אני הייתי בהרבה מקומות כמו בשיר, אם אדם נופל מטוס באמצע הלילה, רק אלוהים יכול להרים אותו. בקיצור, לא היו מצליחים להוציא. אבל העיקרון נשאר. זאת אומרת, אתה מבין שהחיים קשים, ואתה צריך לעשות חשבון דמים. אספר לכם סיפור בקצרצרה בעניין הזה. בזמן, קצת לפני מלחמת יום הכיפורים, נפלו 3 טייסים בסוריה. גדעון מגן, פיני נחמני ובועז איתן. ואנחנו הכרנו חלק מהם, סיפור מסובך, ואני גם לא רוצה להיכנס אליו כאן. ואנחנו אמרנו, רגע, זה לא משאירים פצועים בשטח, צריך להוציא אותם. ועשינו כל מיני תוכניות די משוגעות על איך מוציאים אותם מסוריה. וכל התוכניות האלה שלחנו אותם למטכ"ל, והם חזרו חזרה. לא. בסוף התאסף פורום המרפסת ביחידה. פורום המרפסת זה מפקדי הצוותים הוותיקים, שהם עוד לא מפלגים לזה, הם לא מהנהלה, אבל יש בחיל אוויר כזה פורום של הסמ"טים, זה משהו דומה. והחליט שככה זה לא ילך, וצריך לדבר עם שר הביטחון. שלחו כמובן את בן אחיו למשימה הזאת,
אני תפסתי אותו את משה ואמרתי לו, שמע, יש 3 חבר'ה שיושבים שם. אתם אולי זקנים מדי בשביל להבין את זה, אבל אנחנו באמת צריכים להוציא אותם משם. בגלל שכל הרעיון בנוי על זה שאנחנו יודעים שאם יקרה לנו משהו, אז אתם, או החבר'ה שלנו ביחידה, ידאגו לא כמו שאתם לא דואגים להם. הייתי מאוד מרוגז על זה. הסתכל עליי ככה בעין אחת, כלומר, זה מה שהיה לו. ואמר לי, אתה מאוד מרוגז, אבל אתה לא צודק. שאלתי אותו, למה אני לא צודק? אמר לי, שמע, התוכניות שלכם תוכניות התאבדות. ואתם או לא תחזרו משם, או נצטרך לקבור איזה 10-12, אני זוכר את המספר ולכם. הוא אומר, באחריות שלנו, לטייסים, למשפחות שלהם, היא לא יותר גדולה מהאחריות שלנו, להורים שלכם ולכם. והטייסים ישבו עוד 1, 2, 5, אולי אפילו 10, אבל בסוף הם ישתחררו. ואתם לא תשתחררו, פשוט תעברו לבית קברות. למרות שהייתי מרוגז, הבנתי שיש מן הצדק בעניין הזה. ולכן אמרתי לו, אתה יודע מה, בוא נעשה עסק. אנחנו נבוא תוכניות יותר מתוחכמות, ואתם תאשרו אותן. אמר, עסקים אני לא עושה, אבל תנסו אותנו בזה. ואז עשינו את כל הסיפור עם החטיפה של הגנרלים הסורים בלבנון וכו', וזה סיפור שלם. אני אומר את זה כי עכשיו היה לי זמן, אני באתי פה לפני שעה, אז אני מתנצל, לא נכנסתי, הלכתי. יש פה צוות של היחידה שמסיים איזושהי סדרה וזה, והם ביקשו לדבר. ודיברנו בין השאר על זה. כי בתקופה שעשו את גלעד שליט ביחידה, ביקשו לדבר, שאלו מה צריך לעשות, וזה אמרתי, תביאו אותו. אמרו לי, אבל זה נורא קשה. אמרתי, אם זה לא היה קשה, לא הייתי אומר את זה לכם. בקיצור, אני חושב שהעיקרון הזה הוקעה במשך השנים. אני אגיד לכם אחר כך למה. קרי, הסיפור הזה שלא משאירים פצועים בשטח, גם אם יש על זה מחירים. דרך אגב, אני חושב שזה בסדר גמור אם מבשילים פעולה צבאית, ומי שמחליט בא ואומר, תשמעו, זה לא בגבולות הסביר מה שאתם מציעים. אבל זה שלא מגיעים למצב הזה, שלא מתאבדים במרכאות על המצב הזה, לא רמטכ"ל, לא ראש ממשלה, להגיד, אנחנו צריכים לעשות הכל. עכשיו, הכל זה לא הכל, זה מה שסביר לעשות. אבל זה לא איך נחליף אותו, ואיך זה, ואיך נציע, זה איך נביא אותו. הדבר הזה היה ברור לנו כן כעיקרון במאה ה-1, וכפי שרמזתי, גם בהם לא היה לגמרי פשוט. סליחה? הטייסים זה סיפור סבוך. אנחנו הבאנו 5 גנרלים סורים, אמרו לסורים, עזבו, אנחנו לא ניגע בהם, לא נדבר איתם אפילו, אבל אתם תחליפו אותם, זה יתמסמס פה שם, יש לזה 2 גרסאות. הגרסה של פיני נחמני אומרת, בסוף שחררו אותנו, אבל לא בגלל זה. וגרסה אחרת אומרת שזה כן השפיע בסופו של דבר. זה לא קרה מיד, אני נוטה לחשוב שהוא צודק. זאת אומרת שזה לא, אנחנו חטפנו ושם שחררו אותם. היה לחץ של המשפחות, היו דברים, אבל לדעתי היה מה שקוראים ניסיון ראוי גם במצב הזה. זה נכון שאם אתה עושה החלפות וכל מיני דברים כאלה, זה יכול לעזור וזה יכול לא לעזור, אבל לפחות אתה עושה כמיטב יכולתך, וזה חשוב בפני עצמו. דרך אגב, כשהם חזרו, אני זוכר, נסעתי לרמת דוד, נחתו, הביאו אותם ככה ישר, איך שהם השתחררו, והדבר הראשון שהם אמרו, את פיני הכרתי טוב, את האחרים לא הכרתי טוב, וזה. אז אני זוכר שפיני אמר, הנה זה עוזי ועמיתי, והם אלה שאמרתי לכם, שהם לא ישקטו וינוחו עד שנחזיר אותם, נכון? הנקודה הבאה, זה נקרא ביחידה, אתה הרמטכ"ל בשטח. מצד אחד, אתה צריך להיות מפקד מוביל. אני אומר לכם, נער הייתי וגם זקנתי, לא באמת זקנתי. ולא ראיתי מצב שמפקד נמצא יותר מדי מקדימה. אין דבר כזה. זה איזה מין קשקוש של השנים האחרונות, שאני לא מבין מאיפה הוא צמח בכלל. בכל מקום, אני אפילו שהייתי מפקד יחידה, התעקשתי ללכת עם החוליה הראשונה בפיגוע מיקוח
איפה זה היה? בבית הילדים במשגבם. למה? כי זכרתי את הלקחים של מעלות שטעו בקומה, והיה לי גם מזל שבוגי שבר בדיוק את הקרסול. אמרתי, יש לך תפקיד אידיאלי לסגן עם קרסול שבור, תשב בחפ"ק, וזה נכון עם כל הפלזמה וכל הקשקושים האלה. אומרים, מלמדים אצלנו תמיד, המפקד צריך להיות במקום שהוא הכי משפיע, נכון? אני אגיד לכם איפה זה. זה בראש הכוח, זה המקום שהוא הכי משפיע. כי שם רואים מה קורה, שם אפשר להגיב מיד, שם מבינים את האויב. לא רואים את כל הנתונים וכל זה, עזבו, בשביל זה יש קצין אג"ם. וזה דבר שאנחנו נטו, הבנו אותו מה-101. דרך אגב, אני גם לא יודע שם, אני לא הייתי שם אם זה דובר על זה בדיוק או לא, אבל תראו א' את הנפגעים. וב' זה כל כך היה ברור שאני לא זוכר שדיברו על זה כל הזמן. אתה הולך עם חוליה, עם צוות זה, אז אתה ראשון, איפה תלך? דרך אגב, היו לנו גם חשבונות עם הוותיקים יותר, אני לא יודע מה 101, אבל כל אלה שמלחמת השחרור, איפה היו המג"דים, בשריון שאני הגעתי, הסתבר לי להפתעתי, שרוב האלה שנחשבים, אלה שגדלו בשריון וזה, לא היו בטנק בכלל, בתור מח"ט או בתור זה, הם היו בזחלם בכלל, וכולי וכולי. עוזי ציזלין, כמג"ד, הכוח שנלחם במנזר סן סימון בקטמון, הוא ישב בירושלים, 7-8 קילומטר. יש לזה הרבה הקרב בצפון, וזה לא נתחיל, עם החשבונות בטח לא היה. לא, כן. לא, אבל זה היה ברור. זה היה חלק מהתורה אז. כן. הדבר לפני האחרון, צוותים קטנים. הבסיס לכל דבר הוא הצוות. 4, 5, 6, 10, זה הסיפור. שם שמים את כל המאמץ, שם שמים את הדברים, לא בכל ההסברים האחרים. אגב, זה קצת דומה, אני מתעסק בדברים חינוכיים. הפוטנציאל של ילדים נקבע בגיל 0-8. אתם יודעים את זה? 0-8. אחר כך כל מה שעושים זה להביא אותם לפוטנציאל, לאפשר, ללמד, לרענן. אם אתה לא מתעסק בגיל הזה, לא באוניברסיטה ולא בתיכון ולא בבגרות, בגיל הזה. מה? לא. לא, אבל יש ויכוחים אם זה 0-6 וכולי, אבל זה 0, זה מההתחלה. זה לא מגן חובה. וזה נגמר באיזשהו שלב. ואז, מספיק כרוב האנשים לא מגיעים לפוטנציאל שלהם, אבל המאמץ צריך להפוך את כל הפירמידה הזאת, עם כל האיסור כל הזמן באוניברסיטה, בתארים ובבגרויות שנחשבים הם בבחינה אלקטורלית, נכון? זה מאוד טוב שאחוז בגרות יותר גדול. אבל זה נקבע בילדים, לכן הצוותים הקטנים. ודבר אחרון שאני לא בטוח בו, אבל יש פה מוריי ורבותיי שיתקנו ויגידו, עניין התחקיר. אנחנו הבנו שבימים ההם היו עושים מיד בסוף הפעולה תחקיר. בתחקיר הזה אומרים את כל האמת, וזה התחקיר החשוב ביותר. למה? כי אחרי יומיים כבר כולם חכמים. קוראים לזה השקדים הסתדרו במרק. כולם כבר זוכרים למה הם עשו, לאו דווקא מרצון רע, אלא בגלל שאתה אומר, שמעתי, הבנתי שבתגובה בתחקיר הראשוני רוב המילים זה, אני לא יודע למה, פתאום עשיתי, ראיתי זה. אם אתה לא עושה את זה, אתה לא יודע איך לתקן דברים למשימה, למבצע, לפעולה שתהיה בעוד שבוע. וב-101 לפעמים בהפרש של יומיים, היום. גם לנו יש דברים כאלה. זה היה דבר מקודש. לא, אתה אומר, עכשיו דרך אגב, אין היררכיה, יושבים, המפקד של הפעולה מנהל את זה, לא איזה ברזלן מאיזה מקום, לא מקליטים, לא מקשקשים, ומפרקים את המבצע לפי הזמן שהוא יתגלגל. אומרים, טוב, תכנון, יצאנו פה, רק דברים שהם רלוונטיים לחודש הקרוב, למיד. המפקדים מדברים ראשונים, והדבר הראשון שהם אומרים, זה מה השגיאות שהם עשו. למה זה טוב? קודם כל, מי שאמר שהוא עשה שגיאה, סימן שהוא הבין את זה, יותר מזה שהוא עשה. הוא הבין את זה, לפעמים זה אפילו לא נכון. דבר שני, זה
מייתר את זה שמישהו אחר יגיד את זה. ואתה לא יכול לא להגיד, כי אם זה תחקיר אמת, אז עד הסוף. אבל קיר, זה התחקיר, מפקד רושם את הדברים, סכמים מה עושים מיידית, אחר כך יש תחקירים יותר מסודרים, והדבר הזה לא עובר לשום מקום אחר. נשאר בחדר של הדבר הזה, כמובן, אבל דרך אגב, כמובן מדברים על זה, כן? אבל אם אתה אומר, טעיתי, אז טעית. ואם אתה לא אומר, אז כולם יודעים את זה, רק לא אמרת את זה. זאת אומרת, זה עוד הרבה יותר גרוע. עד כאן, דקה אחרונה, אני רוצה להגיד כמה מילים על אז והיום. 4 נקודות. 1, יש שחיקה גדולה בהבנה שאין אופציה אלא לנצח. אני, אחד האנשים שלמדתי את זה ממנו, לא בספרים וזה, קאצ'ה. דברו פעם קאצ'ה, תבינו, אני פשוט הבנתי את זה בגיל צעיר. אני, לחיילים שלי הייתי אומר, מלחמה בניגוד לספורט, העיקר לנצח, לא להשתתף. להסביר ככה ולהסביר זה. אין אופציה אחרת. לפעמים זה אכזרי. אגב, הוויכוח הגדול שיש על ניצנים, לדעתי זה הסיפור שלו בסוף. שמי שנתן את הפקודה וכתב את הדף הקרבי, אמר את זה ביושר. לא עניין אותי מה היה שם באמת. עניין אותי שלא מוותרים. עכשיו, זה אכזרי. זה לא תמיד עומד מבחן ההיסטוריה, אני יודע. אבל זה הדרך שבה מנצחים מלחמות. על מה הדבר הזה נשחק היום? נשחק היום על דבר שקוראים לו מחירון הדמים. היום שמתכננים פעולות, לדעתי, אחד הנושאים המרכזיים שלוקחים בחשבון, זה כמה נפגעים יהיו ומה יגידו על זה. וזה לא איום סרק, זה באמת נכון, זה באמת עושים את זה. במבצע לולב היו 10 הרוגים, נכון? 10. דרך אגב, כל מי שסיכם אותו ולא כך סיכמו אותו וזה, אז הוא אומר, מחיר יקר. היום על דבר כזה יכולה ליפול ממשלה, ואם אתם חושבים שאני טועה, תחשבו עוד פעם. זה פותח את הכל. איך החליטו ולמה החליטו, וזה הדבר הכי חשוב, ומה יגידו, ומה פה, ומה יהיה כתוב בעיתון. זה כל כך מחלחל למטה, שזה דבר שבו צריך לחתוך אותו וללכת אחורנית. ולהגיד, אתה אומר את דעתך המקצועית, לא עושה את כל החשבונות האלה, לא בראש ולא במקום אחר. ואחר כך כשמחליטים אומרים, אוקיי, זה מסוכן מדי, לא מסוכן מדי, צריך לשמור גם על החיים של האנשים, זה לא ככה. אבל לא הופכים את זה. נוצר בשנים האחרונות, כבר לא מעט שנים, מין מחירון כזה, שבניגוד ל-101, אומר, אדם של החיילים שווה יותר מאדם של האזרחים. אני עומד מאחורי ההאשמה הזאת שאני אומר. אתם זוכרים מלחמת לבנון או זה, נדמה לי מופז, אמר, שימו לב, זה נקודה חשובה, כי עכשיו מתחילים להרג חיילים. נשאל אתכם שאלה פשוטה, מלחמת לבנון השנייה, האם הייתה מתנהלת בצורה שהתנהלה, אם במקום 2 חיילים היו חוטפים 2 אזרחים? 80 ומשהו אחוז מהישראלים, אני עשיתי את זה פעם סקר, חושב שלא. שלא היה מתנהל אותו דבר, לא היו מגיבים אותו דבר. דרך אגב, חלקם חושבים שלא היו מגיבים אותו דבר בצדק, חלקם חושב שלא היו מגיבים אותו דבר לא בצדק, אבל הם מסכימים. אני הייתי הרבה שנים, אני הנשיא המייסד של כנס שדרות, אני אומר לכם, הדרומים בטוחים שהאדם של הצפונים יותר שווה מהאדם שלהם. לא של הצפונבונים, לא של התל אביבים, זה בכלל מדינה אחרת, אני מדבר על הצפונים באמת. המחירון הזה הוא בעייתי מאוד מאוד מאוד, והוא כל כך מושרש כזה. וכן בשיחות עם סמלים, הוא אומר לי, בשכם, הדברים פשוטים, הוא אומר, אם יש לי פצוע אחד, לא שווה את זה. אני אומר, אם לא שווה את זה, אל תלך לזה. כי אתה לא באמת יודע, ואם זה יהיה כל הסיפור שלך, אז לא תעשה את המשימה. דרך אגב, לא יהיה לך יותר פצועים, לפעמים כן. יהיה לך פשוט לא תעשה את המשימה, כי תמיד יש סיבות טובות. למה לא לעשות את זה?
הדבר השלישי, איפה זה חלחל? לכל המקומות. לכל המקומות. איך זה הגיע? איך זה הגיע? אמרתי. אני אתן לכם דוגמה מדבר אחד שזה הגיע. א', זה הגיע באמת, כי זה כך, כלומר, באמת שופטים אותך אחר כך וצולבים אותך על זה. יש חלק מהפעולות, תגמול, שהחבר'ה האלה עשו, שהם היו עושים אותם היום, בינינו, אפילו דומות שלהם, וואלה, הם חושבים שזה פשע נגדנו. לא מדבר מהצד המוסרי, מדבר משיפוט דעת הקהל. זה נובע מזה ששנים, זה לא נובע בהכרח מדברים רעים, למשל זה נובע מכך שהרגשת האיום הקיומי פחתה מאוד. האם בצדק או לא? לדעתי בצדק, אבל פחתה, המדינה לא מתנהגת כמו מדינה עם איום קיומי. אנחנו למדנו לשחות כי אולי בתנאים מסוימים אם נסו לדחוף אותנו לים, צריך לדעת את זה. הדבר השני זה הפרט במרכז ההוויה, נכון? כל התתי קבוצות של החברה הישראלית, מהחרדים וכולם, הפרט במרכז ההוויה, זה מה שאנחנו רצינו. החשיפה של רגשות וחולשות היא לגיטימית הרבה יותר. אתה חושב שזה הרבה דברים חיוביים. אצלנו היו נוגעים ככה ביד, נחשב יחסי קרבה מאוד גדולים עם החברים הזה. אני נפרדתי מעמיתי פעם אחרונה בחיים, לא ידעתי, אז אנחנו התחבק, השתגענו. מקסימום נותנים מכה על הכתף ואומרים, וואלה, יהיה בסדר. ולכן, והדבר הבא, שהוא, נקודה לפני האחרונה, היא המשפטיזציה. כיוון שאתה מגלגל כל דבר לענייני המשפטים, ומשפטים זה עולם אחר, זה שפה אחרת, זה דיסציפלינה בפני עצמה, ולכן, הסיפור הזה שהוא עומד בניגוד לתחקיר שאמרתי קודם. אני אגיד לכם, בלי להיכנס למרות זה סיפור מעניין, צריך להחזיר את התחקיר המבצעי בראשות היחידה המבצעת למקום שלו. שום דבר ממנו לא עובר לידי משפטנים ומבצעים אותו. אני אגיד לכם יותר מזה, כשהייתי אלוף פיקוד המרכז, היו הרבה מאוד אירועים באותן 3 שנים, תבדקו את ההיסטוריה שלא הייתה פעם אחת שמצ"ח חקר אצלי דבר מבצעי. פעם אחת לא הייתה. למה? כי מאיפה לעזאזל הם מבינים איך לחקור את זה. עכשיו, אל תבינו, אם היה משהו שהוא פלילי, לדעתי, או הטרדה מינית, או דברים כאלה, אני הבאתי את זה. אני הבאתי את זה לחקירה, אבל אני נתתי את זה למשפט. אבל אני עומד אז מאחורי זה. אבל מה זה? מה פתאום מצ"ח חוקר? מה יצא מזה לדעתכם? פעילות מבצעית. דרך אגב, זה גם קצת כסת"ח. כי אם מצ"ח חוקר, אז יעני אתה, מפקד היחידה, לא קשור, נכון? היה חיילים, או מפקדי משנה. לא, תסביר אתה. מצ"ח לרוב בודק את הראיות, מה היה פה, מי עשה זה, האם זה נכון, האם זה עומד בפקודות, האם זה, מה היה השיקול באותו רגע. ולכן, המשפטיזציה, שאני לא נגדה באופן כללי, אבל במקרים האלה צריך לחזור אחורנית לימים שהתחקיר המבצעי, דרך אגב, תחקיר מבצעי יש הרבה פעמים משמעויות הרבה יותר גדולות. אני על תחקיר כזה זרקתי מ"פ של מג"ב, אני זוכר פעם, אמרתי שלום, תלך מפה. הוא אומר לי, רגע, זה צריך להיות חקירת מח"ש. אמרתי, מח"ש יחקור, אתה תלך מפה עכשיו. למה? כי אתה לא מבין את האחריות שיש לך על הדברים. אלא אתה מגלגל את זה, תהיה חקירת מח"ש. אתם יודעים איך זה במשטרה, וזה יש חקירות מח"ש. ואחרון חביב, עניין העשייה. הדבר שאנחנו ירשנו באמת מהחבורה או החבורות האלה של אותם ימים, בפרט ה-101, שהדבר העיקרי הוא עשייה. הם דרך אגב לא היו נואמים דגולים, לא היו להם סיסמאות מי יודע מה. מישהו מכיר איזו סיסמה מאוד ידועה מה-101? לדעתי אין אף אחת. אף אחת. למה? כי הם לא עמדו כמוני ובכוח האפשרות הרטורית שלהם אמרו איך ומה צריך. שאלה תשבי פה לפני שלשנינו ילנים.
בסופו של דבר, מה היה המסר? המסר היה לעשות. אתה עושה דברים, אתה טועה בהם, אתה שוגה בהם, אתה לא מחפה עליהם במילים גדולות ויפות. עכשיו, זה לא שלמילים אין חשיבות, כן? היום הזה בנוי עליהם למשל. אבל הוא בנוי בגלל החבורה הזאת של פעם, שהבינו קודם כל שהמצב דפוק, צריך לשנות אותו. זה דרך אגב, אם אתם חושבים שזה כל כך קל לעשות את זה גם היום, זה לא מובן מאליו. כי ברגע שאתה אומר, רגע, המצב דפוק, אז זה בייבי שלך, נכון? פוליטיקאים, יש דבר שהם לא אוהבים, זה תינוקות חוקיים של עצמם. למה? כל עוד ירשת מצב, אתה יכול גם 20 שנה להגיד, הממשלה היא, זה, לבנון, זה, אלה עשו זה. פעם אחת עשית משהו, ברק בלבנון, אריק ברצועת עזה, כל אחד תבדקו, מרגע שעשית מעשה, זה שלך. אתה לא יכול לבוא ולהגיד להסתתר מאחורי זה. לביבי היה קל להחליט ההחלטה קשה על גלעד שליט. אתם יודעים למה? כי זה לא הוא. ברגע שאתה עשית מעשה, זה הבייבי שלך, התינוק שלך. ואז אתה צריך להגן. הקבוצה הזאת קודם כל פעלה ברקע, שאנשים מסוימים במדינה הבינו שהמצב הוא דפוק. למה הוא דפוק? כי לא מנצחים כמו שצריך. זאת אומרת, זה לא, ככה לא בונים צבא. הם לקחו אנשים ממקום אחר, נקרא לזה, לא חשוב, חלקם מתוך הצבא כמובן וכולי, עשו מהם יחידה ואמרו אתם מצליחים. ממה שאני מכיר, לא נתנו להם הנחיות, לא אמרו להם את עקרונות המלחמה, לא אמרו להם מה היעדים, אמרו תנצחו, תעשו הרבה פעולות ותנצחו. וזה מה שהם עשו. ולכן, עד היום, כולל בשיחה שהייתה לי עכשיו ככה עם הצוות ביחידה, אתם, יש היום מילים יפות, כולם מסבירים מצבי ניצחון, דימוי ניצחון, איך תבין את הזה, ההשלכות המחשבתיות והדימויות. קודם כל תעשה, תנצח, ואז תאמינו לי, ימצאו לזה גם את המילים הנכונות. תודה.